האם אתה מבין שזה שרע לך כשאתה לא מצליח, זה רק בגלל שאתה רוצה להצליח? שרע לך כשאתה לא מצליח, זה רק בגלל שאתה רוצה להצליח. נכון? האם אתה מבין שאתה רוצה להצליח לא בשביל להצליח, אלא בשביל למלא את הרצון שלך להצליח, כדי שאז יהיה לך טוב? למה אתה רוצה להצליח? כדי להצליח, כדי שיהיה לך טוב? כשתצליח, מה אתה חשוב לך, להצליח או להיות מרוצה מזה שאתה מצליח? אני אסביר לך, אולי אני אחדד. עכשיו אני חושב שאני מצליח, רוצה לדאוג לשמר את זה גם לאורך טווח. ולמה אתה רוצה את זה? ולמה אתה רוצה את זה? כדי להיות אדם מצליח, או כדי שתמיד תהיה מרוצה מזה שאתה מצליח? שתמיד אני אהיה מרוצה. נפלא. זאת אומרת, שלמה אתה עושה את כל המאמץ לשמר את ההצלחה? כדי למלא את הרצון, כדי למלא את הרצון. יש לך רצון שאתה מנסה למלא אותו. אבל השאלה נשאלת היא, זה למה אתה רוצה להצליח ולא רוצה להיכשל? אני בעצם, לפני ששאלתי אותה למה אתה רוצה להצליח ולא רוצה להיכשל, רציתי להראות לו יותר עד כמה זה מנהל אותו. רציתי להראות לו, רציתי להשפיל אותו מול עצמו. כמו שהוא משפיל את הבוסים, את העובדים שלו נגיד, אני רציתי להראות לו מי הבוס שלו. מי הבוס שלו? הרוצה להצליח. אני רוצה להצליח, הוא הבוס שלך, איך קוראים לו? רוצה להצליח. איפה אתה עובד? אצל הבוס שקוראים לו רוצה להצליח. מה הוא רוצה ממך? שתצליח. מתי שהוא יגרום לך לחשוב שאתה מצליח? מתי שהוא, אבל הוא תמיד ירצה שתצליח עוד. יש סוף לרוצה להצליח? לא, הוא תמיד עובד שם, 24 שעות. עכשיו, השאלה היא, זה למה אתה עובד אצלו? הבוס שלך שומר, אתה צריך לרצות להצליח. אבל לא בכוח, אין לי בעיה עם זה שאני רוצה להצליח. שום בעיה? וזה שאתה רוצה להצליח? להפך, זה להפך, זה מניע אותי. מניע אותך לאיפה? לעשות דברים. בשביל מה? אז מה השאלה? אז אין לך שום חיסרון? יש לי חיסרון. למה אתה הולך לעשות דברים? כדי להצליח. נכון. זאת אומרת שלא טוב לך. אם טוב לך, טוב לך, אז למה לעשות? אם באמת טוב לך בסטטוס הנוכחי, אז למה להתאמץ עוד? כדי לוודא לשמר, כדי לשמר את זה. כדי לשמר את זה, כדי להתפתח עוד. למה לך? לא עדיף להישאר במקום ולנוח. תראה, טוב לך כרגע ב-100% במצב הנוכחי. תלוי באיזה תחום. בתחום של הצלחה... יש לי שאלה, אתה מרגיש שאתה חייב להצליח או שאתה רק רוצה להצליח? כמה אתה מרגיש שאתה חייב להצליח? שאני חייב, כאילו עושה את זה מאוד. זאת אומרת, אולי אין לך חובות הבנק או יש לך חובות מול עצמך? זה לא חובות, אני לא חושב שיש לי חובות מול עצמי. חייב להצליח. כן, אבל חייב לשמר את ההצלחה שלי היום. אתה חושב שאתה חייב לשמר את ההצלחה או שאתה רק רוצה לשמר את ההצלחה ואם תצליח לא יקרה כלום? כמה מלחיץ אותך שלא תשמר את ההצלחה? די מלחיץ. כאילו אם אתה כבר מפחד ממשהו, זה מזה. נכון? זאת אומרת, למה אתה בעצם לחוץ שלא תשמר את ההצלחה? אני מבין את החידוש. זאת אומרת, זה לא שאני רוצה להצליח, זה אני רוצה לחייב את ההצלחה, שההצלחה תהיה מחויבת, שהיא לא פתאום תיעלם. עכשיו, השאלה היא, האם אתה מבין שהסיבה שאתה לחוץ, שאולי יום אחד יהיה משבר כלכלי, יהיה פיתורים, יהיה עיצומים, יהיה משהו, זה רק בגלל שאתה אומר, אני חייב תמיד להיות אדם מצליח. אבל אם היית מסוגל להתיידד עם החבר שלו, עם האויב, עוד פעם, יש את ההוא שאמר, אני רוצה להצליח. יש את ההוא שאמר, אני לא רוצה להצליח, אני בכלל רוצה להיכשל. ויש את השלישי שאמר, לא אכפת לי. עכשיו, אתה, שמי אתה יותר חבר? של ההוא שאומר, אני רוצה להיות אדם מצליח? שלא הוא שומר, אני רוצה להיות אדם כישלון, או שלא הוא שומר, לא אכפת לי? של מי אתה יותר חבר? שלא הוא שומר, אני רוצה להיות אדם מצליח. ובגלל שאתה רוצה להיות אדם מצליח, לכן אתה לחוץ, ואם יום אחד אני לא אצליח, ואם יקרה משבר, ואם יהיה אסון, ואם משהו, יש לו הפחדים מכאן ועד השמיים. שאלה היא, זה אולי יותר פשוט, אתה יודע דרך אגב שהפחדים האלה לא יגמרו אף פעם, זאת אומרת, לא משנה כמה תצליח, לא משנה כמה כסף יהיה לך, תמיד אתה תפחד, לא אולי... לא רק תשאף עוד, אתה גם תפחד לאבד את הקיים, נכון? כן. מילא תשאף עוד, אבל אתה תפחד גם לאבד את הקיים. נכון, בגלל... עכשיו השאלה היא, מה שאני מציע לך כדי לצאת מהלופ הזה,
זה אולי. יש לי שני אנשים להכיר לך. אחד קוראים לו, אחד אתה כבר מכיר, קוראים, יש שלושה. אחד קוראים לו, אני רוצה להצליח. אותו אתה מכיר, מתיידדת איתו, חבל על הזמן, אתה גם כל הזמן מוודא שהוא יהיה מרוצה, רוצה להצליח הזה. יש אחד אחר שקוראים לו, אני רוצה להיכשל. יש אחד אחר שאומר, אני לא אכפת לי אם אני נכשל ומצליח. עכשיו אתה משום מה נהיית חבר רק של ההוא שרוצה להצליח. מה אם ההוא שאומר אני רוצה להיכשל? מה אם ההוא שאומר אני לא אכפת לי ואני נכשל ומצליח? אתה לא חבר שלהם. כמעט לא חבר. אתה לא יכול להיות חבר של שניהם. אתה חבר כל כך טוב של הרוצה להצליח, שאתה אומר לו איך אני בכלל יכול להיות חבר שלך שאתה רוצה להיכשל? איך אני יכול להתחבר אליך? נכון? עכשיו, האם אתה מבין שכל הפחדים והלחצים והסיפורים והעניינים הם רק בגלל החברות. בגלל החברות שלך עם ההוא שקוראים לו אני חייב להצליח, רוצה להצליח, לשמר את ההצלחה, להצליח כמה שיותר, להצליח לא פחות. ולכן מה שאני מנסה לשאול אותך, למה אתה חבר כל כך חזק של ההוא שרוצה להצליח? למה שלא תתחבר קצת עם ההוא שאומר אני מוכן להיקשל, עם ההוא שאומר לא אכפת לי אם אני מצליח או נכשל, מה איתם? למה נמתוש אותם? לפעמים לוקח בחשבון שאני... למה לקחת בחשבון? קום בבוקר, מה אתה חייב להצליח? תגיד לא בעל, אני רוצה מבחינתי שהחיים להיקשב. איך נכשלים? מה אני יכול לעשות ולהרוס לעצמי את החיים? או לפחות לא אכפת לי. בוא נשאר על האמצע, לא אכפת לי. אבל תכף שאתה קם בבוקר, ישר, כאילו איך שאתה עיניים נפתחות, טוב, רגע, מה אני עושה כדי שההצלחה תימשך? מה אני עושה כדי שההצלחה לא תיפסק? נכון? כן. ובמקרה יותר גרוע, שגם זה קורה שני יהודים, גם כשאתה חולם חלומות, על מה אתה חולם? איך אני יכול להמשיך להצליח? מה אני אעשה כדי להצליח? איך אני אצליח? נכון? זאת אומרת, אתה 24 שעות, השתלטה עליך איזה ישות, קוראים לה אני רוצה להצליח, ואתה חולם עליה, עובד, עושה הכל כדי להצליח. אבל אני שואל, זה נראה לך הגיוני, שאתה ככה אובססיבי? מה עם האופציה? לא אכפת לי. מה, אתה לא יכול להגיד לה רוצה להצליח? תקשיב. אתה רוצה להצליח, לך תצליח. תן לי, אני לא אכפת לי מה קורה. לא, אבל האמת היא שאין לי כל כך בעיה עם זה. אתה, אבל יש לך בעיה עם משהו בחיים? כן. עם מה? עם זה שלפעמים אין לי את ה... אין לי לפעמים כלים להשיג יותר... המהות של מה שאתה, המהות, אם תנסו להבין מה הוא אומר, מה שהוא אומר זה שבעצם הוא עוד לא הבין שזה ללא סוף. הוא עדיין תקוע לי ואין לי כלים איך להצליח. הוא עוד לא הבין שהוא משועבד פה והוא לא תחנת הצייה. הוא עוד לא הבין את זה. הוא אומר, לא, אני מה שאני צריך זה תסביר לי איך להצליח עוד קצת, עוד כלים. וגם את הכלים האלה אני מביא לך, זה לא בעיה. אבל אני מסביר לך כבר 10 מהלכים קדימה, 100 מהלכים קדימה, אני מסביר לך שיבוא יום שהדבר האחרון שאתה תרצה זה להצליח. אתה כאילו... לא שאתה תרצה להיקשל, אתה כאילו כבר תסנה את זה שאתה רוצה להצליח. זה יהפוך אותך לכל כך אומלל, לכל כך משועבד, שאתה כבר תגיד, לא רוצה להצליח, איך נפטרים מה רוצה להצליח הזה? יכול להיות, אבל אז זה ירגיש סוג של רקנות. ירגיש סוג של רקנות, כי אתה לא מוכן להתחבר לרצון שאומר, לא אכפת לי אם אני מצליח או נכשל. נכון שזה ירגיש רקנות, למה זה ירגיש רקנות? כי אתה רוצה להצליח. אבל אם אתה אומר, לא רוצה להצליח, אז איך תרגיש רקנות? מה תרגיש רקנות? כדי להרגיש רקנות, אתה צריך לרצות להצליח. בלמם ש... מה אתה אמרת? מה אומר קודם? שמתי הוא מרגיש רע? כשהוא מרגיש רקנות, שיעמום, נכון? למה? כי אתה מאוד רוצה להצליח. למה יש אנשים בטלנים אצלך בעבודה שהם לא עושים כלום ונהנים? כי הם פחות רוצים להצליח. למה אתה חושב שהם בתפקיד שלהם ולא בתפקיד שלך? כי הם לא אכפת להם להצליח או לא. אז מצד אחד הם פחות מוצלחים, מצד שני הם גם לא מפחדים להתבטל כל היום. הוא אומר, מה אכפת לי, לא רוצה להצליח. הוא אומר, מה, אתה לא רוצה להתקדם, אתה לא רוצה, תשקיע עוד קצת, תתקדם לך, לא, לא, אני טוב לי איך שאני, לא, לא רוצה להצליח. נו, אז למי יש חיים יותר טובים? אתה יותר מצליח. אבל הוא מצד שני נהנה מהבטלה שלו. אתה עם כל ההצלחה שלך לא מסוגל להתבטל שעה אחת כמו וליהנות. אבל אני נהנה מכפרים אחרים. סבבה. אבל מה הרגעים? הרגעים שאתה לא נהנה. אבל הוא גם יש לו את הרגעים שלו. גם נכון, שהוא מקנה, שהוא מקנה בך. כשהוא אומר לא, אבל אני רוצה להצליח כמו. נכון, נכון, נכון. הוא רוצה להצליח, כי הוא בלום. תראה, הוא התעדד אם אני לא רוצה להצליח. לא אכפת לי אם אני מצליח או לא. והוא מתלונן. אתה התעדדת אם אני חייב להצליח, ועכשיו יש לך את החיסרון של השני. אתה מבין לאיפה זה חותר?
שמה אני בא לומר? אני לא בא להגיד, אני לא מנסה לומר לך, תקשיב, אל תרצה להצליח, או לא יהיה אכפת לך להצליח, אני לא אומר את זה. אני אומר שאתה צריך להגיע למצב שיש לך את היכולת לבחור האם אני רוצה להזדהות עם הרצון להצליח, האם אני רוצה להזדהות עם הרצון להיכשל, או האם אני מזדהה אם לא אכפת לי אם אני נחשב המצליח. שיש לך את היכולת לבחור. אני לא אומר אתה חייב לרצות להיכשל, אני אומר אתה יכול לבחור. יש שלוש, יש, אני רוצה להצליח, אני רוצה להיכשל, ולא אכפת לי אם אני מצליח או נחשב. אני אומר שמה מנהל אותך, את הרצון הזה. אבל האם אתה יכול לשלוט ברצון, שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה להצליח היום. אני רוצה להיכשל היום. אני רוצה לא להצליח ולא להיכשל, לא אכפת לי מה שיהיה יהיה. תבין למה אני חותר. אתה יכול להחליט לעצמך ברגע אחד, לא אכפת לי אם אני אצליח או נכשל, או אפילו אם אתה נכשל, להגיד, וואלה, אני בכלל רוצה את הכישלון הזה? כן. איך אתה עושה את זה? אם אתה יכול, אתה מתאמץ לפעמים בחיים? אתה מרגיש מאמץ? אני אשאל שאלה, אם תרוויח מיליארד דולר, אתה הולך בבוקר לעבוד מחר בעבודה הזאת? איך לעבוד בעבודה אחרת? עבודה אחרת? בעבודה הזאת אתה הולך לעבוד? זאת שאני עובד בה היום? כן. לא. למה לא? אתה לא נהנה שם? אני נהנה, אבל... אז למה? אז למה אם אתה כל כך נהנה? אז למה לך מיליארד דולר הולך לעבוד שם? לא, אבל לא שם. שם אתה ממשיך לעבוד באותו תפקיד? לא. למה? כי אתה לא נהנה מהעבודה הזאת? יכול להיות שספציפית כן, בגלל מחויבות אחרת, אבל לא משנה. כי יש לך... אם הייתי יכול לעזוב, אז בוא נגיד לך, שאם הייתי יכול לעזוב, אז... אבל אתה יכול לעזוב, הנה, עכשיו אני מוצא לך את הדרך. קום בבוקר, אבל אתה יכול לעזוב גם עכשיו, גם בלי מיליארד דולר. אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי לעזוב? מה? להגיד לעצמך, לא אכפת לי אם אני מצליח או נכשל. זאת אומרת שאתה יכול לעשות את זה בקלות. תגיד לעצמך, לא אכפת לי אם אני מצליח או נכשל. וזה חוסך לך לקום כל בוקר לעבוד במקום שאתה לא רוצה לעבוד. לא, אבל אנחנו לא... אתה עובד קשר, אנחנו מסונכרנים כי יש לך מחויבות למישהו, נכון? נכון? גם פה אותו דבר. מה המחויבות שלך? למישהו או לזה שאתה רוצה לעשות את מה שהוא ביקש? זה אותו דבר, אנחנו מגיעים לאותו מקום. אתה מחויב למישהו לעבוד בעבודה הזאת, יש לך מחויבות? יפה, האם אתה מסכים שהמחויבות היא זה שאתה רוצה למלא את המחויבות הזאת? באותו מידה אתה יכול להגיד, לא רוצה למלא את המחויבות הזאת, או לא אכפת לי. זה לא אכפת לי למלא את המחויבות. תקשיב, מה יותר פשוט? להגיד, לא אכפת לי מה קורה? יש ככה, יש, אני לא רוצה את מה שקורה. אני רוצה שיהיה יותר טוב. יש, אני לא רוצה מה שקורה, אני רוצה שיהיה יותר רב, יש, לא אכפת לי מה קורה. אז במקרה הזה זה לא אכפת לי למלא את המחויבות, נכון להיום, אבל בוא נגיד שאם היה לי מיליארד דולר עכשיו, אז היה יוצר לי בעיה אחרת שהייתי לא רוצה למלא את המחויבות, כי אני רוצה לעזוב, כי יש לי מיליון דולר כבר, אתה מבין? כן, אבל מיליארד, הרדת למיליון. למיליארד, כן. לא, זה הבדל. יש הבדל. תפי מיליון. אז אני אומר שאם היה לי עכשיו מיליארד דולר, אז הבעיה שלי הייתה איך אני עוזב את המקום שאני נמצא בו עכשיו. למה? אוקיי, אז בוא נדבר על זה. למה אתה מחויב? כי? בלי שם וטלפון. למה? כי? מחויבות אישית, משפחתית? לא, זה... מחויבות שאתה... הוא לחתום על חוזה. כן. אז מה? למה אתה מחויב? לזה שחתמת על החוזה, אתה מצליח לראות את הקטע שהוא חושב שהוא מחויב לחוזה. אתה מחויב לחוזה או אתה מחויב לרצון שלך שרוצה למלא את החוזה? אתה מחויב למלא את החוזה כי חתמת עליו? תגיד לו איפה חתמתי, תביא טיפקס תמחה, מה הבעיה? ואם לא תמלא את החוזה, מה יקרה? אני אסתלח בצרות. אוקיי, איזה מה לדוגמה נגיד? צרות. לא, מה שמעניין זה שעוד לא נפל לך הסימון. שהצרות הן לא פעולות, הצרות זה רצונות. לא, זה צרות כאילו להיכנס לכלא. אוקיי. Okay. מה תסבול יותר? לא משנה, מה תסבול יותר? אז הבנתי, אז אתה כדי לא להיכנס לכלא, דוגמה, נגיד, אז אתה הולך לעבוד. נניח. נניח. אם היה לי מיליון דולר, כן. מיליון דולר, אז הייתי רוצה לעזור. אבל אם הייתה לך את היכולת להגיד לעצמך, אני יודע לרצות את המציאות איך שהיא תמיד, אתה פותר את כל השאלות. לא? אני נמצא איתו עכשיו, שתבינו מבחינת תהליכים, אני נמצא איתו בשלב של קודם כל להבין למה זה בכלל חשוב להבין מאיפה בא הרצון.
אני מבין וגם יבין. הרי אם היית מבין מאיפה באים הרצונות, אז היית אגיד, אין בעיה. מה הבעיה? זה המציאות, אוקיי, זה מה שאני רוצה. מה הבעיה? אני מבין. גם לאן אתה חותר ו... לאן אתה חושב שאני חותר? אתה לא יודע לאן אני חותר. אני גם אשחרר לאן שאני חותר, אבל אני גם יודע גם מה יש לך בסוף. לא. לאן אתה חושב שאני חותר? אתה חותר לזה שאני אבין את כל הרצונות שלי, וברגע שאני אבין, אני יכול לשלוט בהם, ולמעשה לבחור מה אני רוצה ומה לא. אז ואז מה זה ייתן? ואני אהיה מרוצה מהמציאות. שתוכל לבחור ולרצות להיות מרוצה, אתה יודע, כאילו, בעצם ניצחת את המשחק. אבל אני לא מסכים עם הדרך הזאת. קודם כל, עם המטרה, אתה מסכים? עם המטרה אני מסכים. לאיזה מטרה אנחנו מסכימים? שאני צריך להיות מרוצה מהמציאות. ואם לא? אז תסבול. נכון, יש עוד אופציה. אם אתה לא רוצה את המציאות, אתה סובל, נכון? כן, אבל לא באופן מוחלט. כפי כמה שאתה לא רוצה. עכשיו, לשנות את המציאות זה עד הסוף. אתה יכול לשנות, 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 תהיה אף פעם לא תהיה מה שאתה רוצה. יש מציאות שאתה... יכול להיות קרובה למה אתה רוצה. היא קרובה למשך 20 שניות. אחרי 20 שניות אתה רוצה משהו חדש. זה לא נכון. זה נכון, אבל זה כמו שאני רוצה... אני יודע שזה נכון, הוא לא יודע שזה נכון. למרות ש-20 שניות זה יותר מדי זמן. תלוי כמה אתה כבר רגיל בתרגולת הזאת של רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה, ואז אתה לא... פחות משנייה. שמה? הרצון שלי מתחיל, צץ לי רצון חדש. אתה בתור בן אדם שאפתן להצלחה, אתה אמור לדעת שברגע שאתה ממלא את הרצון, בשנייה אתה רוצה משהו נוסף. אני יודע את זה. נו, אז מה, איפה זה נגמר? אין לי בעיה עם זה. יש לך בעיה, אחרת אתה מולד. לא, רגע, רגע, לא, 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 שנייה. אבל אתה כן יש לך רצונות שאתה רודף אחריהם. כן יש לך דברים שאתה לא מרוצה מהם. פה עשית הבחנה לא נכונה. אז מה הבחנה הנכונה? כן, יש לך רצונות שאתה רוצה אותם, זה נכון, אבל כן, יש לך דברים שאתה לא מרוצה מהם, זה לא נובע מזה שאני רוצה את הרצונות האלה, אתה מבין? מי יסביר לו? רבנת את המשפט. שמה שהוא אמר? כאילו, כי אתה לא מבין את ההיגיון של המשפט שלו, נכון? כאילו, הוא לא מבין את ההיגיון של המשפט שלי, כי אתה אומר, הוא אמר את אותו דבר, תסביר לו עכשיו. לא, לא אמרתי את אותו דבר, אליעד אמר, אתה... יש לך רצונות שאתה רוצה? יש לך רצונות שאתה רוצה? ובגלל יש דברים שאתה לא מרוצה? בגלל יש דברים שאתה לא מרוצה מהם. אז אני אומר שנכון, יש לי דברים שאני רוצה, אבל אני... לא בגללם, אז הדברים שאני לא מרוצה. אבל אני לא מרוצה, כן, בגלל הדברים שאני רוצה אותם. אני כאילו שולט במינון של הרצון, אתה מבין? אם אתה שולט במינון של הרצון, תקשיב עוד פעם. יש דברים בחיים שאתה לא מרוצה מהם? כן. אחד. האם אתה מבין שאתה לא מרוצה ממנו, רק אתה לא רוצה את המציאות איך שהיא? בוא נגיד ככה, יש לי בעיה עם הדברים שאני לא מצליח לשלוט במינון של הרצונות שלהם. זה כבר בעיה, הבנת? האם יש דבר אחד בחיים שאתה לא מרוצה ממנו? אחד, משהו, אחד? כן. מה לדוגמה? זרוק, משפט, תן את זה, תן משהו כללי כזה. להבין את הרגשות של האנשים, מה שדיברנו. אוקיי, האם אתה חושב שרע לך, אוקיי, רע לך, אתה לא מרוצה מזה שאתה לא מבין רגשות של אנשים? האם אתה מבין שהסיבה שאתה לא מרוצה מזה שאתה לא מבין רגשות של אנשים, זה לא כי אתה לא מבין רגשות של אנשים, זה כי אתה רוצה להבין רגשות של אנשים, ואתה לא חושב שאתה מבין אותם. אתה מבין את זה? אתה הבנת את זה? זה לא משובח כל כך. עוד פעם. עוד פעם. האם אתה מבין שזה שאתה לא מרוצה מזה שאתה לא מבין רגשות של אנשים אחרים, זה לא בגלל שאתה לא מבין את הרגשות שלהם. זה בגלל שאתה לא רוצה את המצב שאתה לא מבין את הרגשות שלהם. אבל אם היית רוצה, יש אנשים שיגידו, וואלה, הלוואי שאני אהיה כמוהו, לא רוצה, איך לא אכפת לי מה אחרים מרגישים, לא רוצה לדעת מה מרגישים, לא מעניין אותי מה מרגישים, איך אני יכול לשכוח מה אחרים מרגישים. תן לי את האופציה שמבחינתי שכשמישהו מרגיש משהו שאני לא אכפת לי בכלל מה מרגיש. יכל להיות מישהו כזה? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת שאם אתה מרגיש או לא מרגיש, זה לא העיקר. מה שמשנה זה אם אתה רוצה את זה שאתה מרגיש או לא מרגיש, נכון? כן. אז אם אתה לא מרוצה מזה שאתה לא מרגיש הרגשות של אחרים, מה אתה בעצם לא מרוצה? מזה שאתה לא מרגיש את הרגשות שלהם, או מזה שאתה רוצה להרגיש את הרגשות שלהם, ואתה לא מרגיש את הרגשות שלהם? מה האמת? לא הבנתי את האחרון. מי יסביר לו? אני
לא, לא, תחזור על זה עוד פעם, אני אבין. אני יכול לחזור, אני רוצה שמישהו אחר יסביר עליו. תסביר אתה. תסביר ריאת. מה מסובך? זה מאוד פשוט. מאוד פשוט. לא, זה לא כבר הבנתי. תיבלתי את הקשר באמצע המשפט. אתה לא סובל מזה שאתה לא מבין מישהו, אתה סובל מזה שאתה לא רוצה. לא, אתה רוצה. אתה כאילו לא רוצה את המציאות הזאת. אתה רוצה להבין את התאום, אתה לא מבין. הבעיה היא, אתה אף פעם לא מנסה להשיג שום מטרה באופן ספציפי, אתה מנסה להשיג התאמה בין הרצון שלך למציאות. בתכלס, אתה לא באמת מתאמץ להשיג מטרות, אתה מתאמץ להשיג התאמה בין רצונך לבין המציאות. אתה מבין את זה? ואיך זה מתבטא ברמה של הרגשות? למה אתה מתאמץ להבין אחרים? לא בגלל שאתה באמת רוצה להבין אותם, הדבר האחרון שמעניין אותך זה מה הם מרגישים. אתה פשוט מאוד רוצה להשיג משהו, ואתה אומר, אני חייב לעשות את זה כדי למלא את מה שאני רוצה, את הרצון. בסופו של דבר, הם לא מעניינים אותך בכלל. גם לא מעניין אותך גם להבין אותם, לא מעניין אותך כלום. מעניין אותך להגיע למצב שתרצה את מה שקורה. שיהיה מציאות, תגיד, אוקיי, אני מרוצה מה שקורה לי. מה נכון? מה אתה מבין? שבסופו של דבר, אני עושה את זה בשביל שזה למלא רצונות, שזה יתכנס לרצונות שלי. נכון, כי ולמה אתה רוצה למלא את הרצונות שלך? כי אתה רוצה שתהיה אתה מהבין הרצון שלך לבין המציאות. אתה מצליח לראות את זה? בסוף, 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 בסוף. אני צריך לראות את זה גם מההתחלה. כאילו, אני מבין למה אתה מתקדם. אז מה אני אומר שכל... אוקיי, מה הנקודה בעיניך? הנקודה היא שהבעיה שלי עם דברים שאני לא שולט בהם. או שאני לא יודע איך משיגים אותם, או שאני לא רואה את עצמם. מה לדוגמה? הבעיה שלך שאתה לא שולט בהם, או שאתה לא רוצה את זה שאתה לא שולט בהם? מה הבעיה? שאתה לא שולט בהם, או שאתה לא רוצה את זה שאתה שולט בהם? האם תשלוט בהם? האם ב-100% תהיה מאושר? אולי פתאום תגיד, וואלה, לא רוצה לשלוט בזה. לא רוצה לשלוט ברצונות. כן, כן, כן. מה בסופו של דבר יכריע אם יהיה לך טוב או לא? אם תשלוט ברצונות או לא, או אם תרצה בסוף את המציאות או לא? מה בסוף הבטם ליין? מה בסוף השורה התחתונה, בשורת רווח הפסד, שאומרים, מאזן חיובי או שלילי? הרוויח או הפסיד? הרגיש טוב או רע? מי בסוף מחליט? הרצון. אם אתה רוצה את מה שקורה, לא משנה מה קרה, טוב לך. אם אתה לא רוצה את מה שקורה, לא משנה מה קרה, רע לך. אמת או לא אמת? זה מעניין שאתה חושב על זה פתאום, כי אולי לא חשבת על זה עדיין. בסוף, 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 מי שיחליט אם יהיה לך טוב או לא, זה לא כמה כסף תשיג, כמה זה תשיג, לא, זה רק יש מישהו אחר שהוא בסוף יחליט אם יהיה לך טוב או לא, הרצון שלך. אם בסוף תגיד, אוקיי, אני מרוצה למה שיש לי, טוב לך, לא מרוצה, רע לך, לא משנה מה יש לך בכלל, מה יש לך או אין לך. אתה מבין את זה? מה אתה מבין? שאם אני ארצה את המציאות כמו שהיא, אז יהיה לי טוב. ואם לא? אז יהיה לי רע. ובזה משנה מה יהיה לך או לא יהיה לך? אתה יכול להגיד? לא, לא. אם יהיה לך כסף, לא לך כסף, ורק כבוד, לך כבוד, לך הצלחה, לא לך הצלחה, זה משנה? אתה יכול להגיד שכן, כי אם יהיה לי, אני ארצה את המציאות, נכון? נגיד, האם אתה בטוח באמת, יש סכום שאתה חושב שאם יהיה, יש משהו שאתה חושב שאם הוא יהיה, אתה תרצה את המציאות וזהו? מה זה וזהו? שאתה בטוח. וזהו פירושו שאתה יושב ונח. זהו? לא, לא חושב שיש כזה. אתה בכל מקרה תמשיך לרוץ כל הזמן. עד המוות. נו, זה נראה לך הגיוני. עד המוות, ויכול להיות שתחזור בעוד סיבוב אחר כך. האמת שהייתי רוצה לחזור עליו, כן. להמשיך לרוץ. אין לי בעיה עם זה שאני רוצה, שאני רץ כל הזה, כאילו באמת. אבל זה לא נכון, כי לבוקר בבוקר לעבודה אתה רץ, ואתה אומר שאתה לא מרוצה מזה. לא, אני מרוצה מזה, אבל. אמרת שאם אתה יכול לעזוב, היית עוזר. זה אם היה לי מיליון שקל. אני אומר, בחלק הוא מצליח. דיברתי על דולר, אתה עוד פעם יורד לי מדולר, אתה לא מרוכז. הבנת? יש לו בעיה עם חלק שהוא מרוצה, וחלק שהוא לא מרוצה. חלק שהוא מרוצה הוא רוצה להשאיר אותו, חלק שהוא לא מרוצה הוא לא רוצה להשאיר אותו. לא, זה... אני מנסה בשיחה הזאת
החלק שהוא לא מרוצה תמיד יהיה חדש. אני מנסה בשיחה הזאת, וזו שיחה חשובה, לא פחות ממה אתה רוצה, למה אתה רוצה. אני מנסה בשיחה הזאת קודם כל להעביר לך את הפוקוס למקום אחר. שמבחינתך, שאתה קם בבוקר ואומר, אני רוצה להצליח בחיים, אז במקום לדמיין איך אני משיג, לא יודע מה. אבל ערב זה נותן לי מוטיבציה, אני קם בהנאה, כאילו. אני לא אמרתי שלא. אתה גם הופך לערב. אני לא אמרתי שלא. אתה רוצה להכניס לי, לא יודע, אני הופך לעבד, אבל לא. זה לא נכון, אני לא הפכתי שלא, אני מסביר לך. לא, לא, לא. הוא מוכנש. אני אומר, תראה, אני אומר משהו. תמיש בזה, נעלה פה. זאת המטרה. אתה יודע, מה השכל שבדבר? למה הוא חם לו? כי הוא יושב בקונטרסט של המעבר. הוא יצא כאילו, הוא יצא מהטווח, ואז הוא אומר, קם לי, חם לי. כנס לטווח. עשית לרפא אותי, אה? סע. הלאה. אוקיי, הלאה. אני מנסה בעיקרון לגרום לך לשנות פוקוס במחשבה. מה אתה מבין? מי מבין מה אני מסביר לו? גם אני מבין מה אתה מסביר לי. מה אתה מבין? שאני צריך להשלים עם סליחה, אני צריך... אני נותן לך בונוס, אני, תקשיב, אני גם טיפוס שרצה להצליח על כל הסיפורים, ואפילו הצלחתי בסוף. אני נותן לך בונוס מהדרך, ואני בעולם אובססיבי, להצליח עד הסוף, אין נחצי. אני מסביר לך שבסוף, בסוף, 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 ההצלחה הכי גדולה שיכולה לקרות לך אי פעם, היא שאתה תצליח פעם אחת כל החיים, בחיים שלך פעם אחת, להצליח לרצות את מה שיש לך. ההצלחה הכי גדולה שאתה יכול להצליח אי פעם בחיים שלך, הכי גדולה מכל העולם כולו, להצליח לשבת על הכיסא, לעשות ככה, ולהגיד, אוקיי, מה שקורה, קורה טוב לי. זה קורה לי, כאילו זה קורה לי... שמה? לחלקי רגעים? לא, לא, זה... שאתה מגיע למצב שמבחינתך אתה אומר, לא אכפת לי מה יקרה, לא אכפת לי מה קרה, לא אכפת לי מה קורה, טוב לי. לא פעם, לא אכפת לי מה קרה, לא אכפת לי מה קורה, לא אכפת לי מה יקרה, טוב לי. רגע אחד, פעם אחת כל החיים. כי יש בן אדם שאומר, אוקיי, טוב לי, כי אכפת לי מה קורה, כי אכפת לי מה קרה, כי אכפת לי מה קרה, לא, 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 עזוב, פעם אחת שקט, פעם אחת, רגע אחד של שקט, שאומר, לא אכפת לי מה קרה, לא אכפת לי מה קורה, לא אכפת לי מה יקרה. לא אכפת לי, לא מעניין אותי. אני מבחינתי מה שקורה אני רוצה, מה שקרה אני רוצה, מה שיקרה אני רוצה, סגור נוסף. אסביר לך מה קורה לי. זה לא אכפת לי מה קרה, כאילו, זה... סבבה, מה יקרה אכפת לך? לגבי מה קורה, אני מרוצה מהמצב. ולגבי מה יקרה, אני יודע שאם אני אמשיך בדרך שאני הולך בה היום... אז אתה תגיע למצב שתפחד שלא יקרה משהו אחר אותו. לא, אני אמשיך להיות מרוצה מההווה, ואז גם למעשה לא אכפת לי מה יקרה. אבל אין אפילו רגע, אני מבין, מה הוא אמר? הוא אמר, תראה, להגיד לא אכפת לי מה קרה, זה ברור, כל בן אדם שהוא קצת חכם, מה אכפת לי מה קרה, זה כבר קרה. להגיד, אני רוצה את מה שקורה, גם זה, יש רגעים שאתה רוצה את מה שקורה, אבל איפה הבעיה עם מה יקרה הזה? מה יקרה? ואם יקרה הפוך, נכון? המחשבה שנשארת, אני מכיר את הטקס. קודם כל נפטרים, לא אכפת לי מה קרה, תתחיל התחלה חדשה, לא מעניין, אוקיי. אחר כך מה קורה? כן, אני רוצה את מה שקורה. אבל עכשיו אני צריך להתאמץ עד המוות, שישאר מה שאני רוצה שקורה. עכשיו, מה זה אומר? שאפילו אין רגע אחד בחיים, שאתה אומר, לא מפחד מה יקרה. מה יהיה, יהיה, לא אכפת לי. תבין, אתה יכול לעשות ביטוח מנהלים, לעשות פנסיה. אבל אתה באמת רגוע. שנינו יודעים שלא. קודם כל, כי אתה אומר, אולי הכסף לא יספיק, אולי הבורסה תיפול, אולי החברת ביטוח תפשוט את הרגל, אולי תחלה במחלה שגם הכסף לא יעזור לך. אז מה עשינו בזה? מה עשינו בזה? מה שאני מסביר לך... לא, אני מסביר, תקשיב, אני מנסה להגיד מסר נוסף. תקשיב, יש פה בעיקרון שני תהליכים. יש לו תהליך היומיומי, שבו אתה מנסה להשיג את מה שאתה רוצה. אתה רוצה להיות בריא, רוצה זה, רוצה זה, ואתה מנסה להשיג את זה. זה תהליך אחד. במקביל לזה יש עוד תהליך. יש תהליך שבו, שהוא בתת קרקעי של המנגנון, שבו יש לך רצונות. שאותם אתה מנסה להשיג. עכשיו, מה אני אומר לך? אני אומר לך, ביום-יום, תשיג את מה שאתה רוצה. יש לך מטרה תשיג, ותכבוש, ותעשה מה שאתה רוצה. אני צריך לדעת. אני יודע, אבל אני מוסיף לך עוד שדרוג למערכת. תנסה לראות מה יש מאחורי הקלעים של הדבר. מה מאחורי הסיפור הזה? למה בכלל יש לי רצונות? למה אני לא רוצה את המציאות איך שהיא בזה? מה זה ייתן לך? שאם אתה תגלה למה יש לך רצונות, ייתן לך את האופציה שאתה יכול לרצות את המציאות איך שהיא בזה.
אני לא אומר לך אל תרצה להצליח. אני אומר לך שאם תשאל את עצמך למה אני רוצה להצליח ותיכנס פנימה עמוק עמוק, אתה תצליח להגיע למצב שאתה תוכל להגיד, אוקיי, אני טוב לי איך שאני וזהו. זה בדיוק מחזיר אותנו לנקודה שטוב לי איך שאני. אבל לא, אבל לא. אתה צודק, שנייה, אני אתקן את עצמי. אתקן. שאני אומר, אני אחדד את זה יותר כדי ליצור קונטרסט, כדי שתראה, אני אומר לא טוב לך איך שאתה, אני אסביר אותך, אני לא יכול טוב לי איך שאני, אני רק רוצה לשמר את זה. נסביר. להגיד טוב לי, נכון? זה בדיוק החוסר הבנה ביני לבינך בדו-שיח, נכון? אני אחדד לך. להגיד אני רוצה את המציאות ואני טוב לי איך שאני, פירושו כולל זה שיש לי את האופציה להיכשל בעתיד. להגיד אני רוצה את המציאות איך שהיא, פירושו שאני מרוצה מכך שיש בלב שלם, מרוצה מכך שיש אופציה שאני אאבד את כל מה שיש לי. כי אם בן אדם אומר, אני רוצה את המציאות איך שהיא, אבל אני לא רוצה את זה שיש לי אפשרות להפסיד, הוא בעצם לא רוצה את המציאות איך שהיא, כי האפשרות להפסיד היא גם חלק המציאות. אתה מבין את הכוונה? אתה מתכוון יקשל באופן מוכלל, או יקשל בדברים מסוים? באופן יחסי, לא, אותם הפעם. יש, תראה, אני מרוצה מהמציאות, אבל תראה, גם כשאתה מרוצה מהמציאות, אתה לא מרוצה... אני אומר להיקשל באופן יחסי. לא, באופן מוחלט. לאבד את כל מה שיש לך, הכל עד הסוף. יש לי שאלה, האם יש אופציה אחת במציאות שאתה לא רוצה שתקרה? כן. והאם היה לך רגע אחד כל החיים, עד היום, שאתה חווית שמבחינתך כל האופציות שיכולות להיות במציאות אתה רוצה אותה? אוקיי. האם אתה חושב שתיאורטית אתה יכול להגיע לזה על ידי עוד כסף, עוד כבוד, עוד משהו? עכשיו השאלה איך מגיעים לזה? אתה הבנת את הנקודה? לרצות את המציאות לרגע אחד פירושו, לרצות את זה שיש אופציה שאני אקשל, גם את זה צריך לרצות. תראה, לרצות את המציאות זה לא רק לרצות את מה שקורה, זה גם לרצות את מה שיכול לקרות. למה לחשוב על זה? אתה חושב על זה בכל מקרה. למה אתה עובד כל כך קשה כדי לשמר את ההצלחה הקיימת, נכון? אתה כל הזמן חושב על מה יכול לקרות, ומנסה לגרום לכך שלא יקרה דברים שאתה לא רוצה שיקרו. אמת או לא אמת? מה? כן. מה האמת? שאני מנסה לשמר את ההצלחה הקיימת ולגרום למה? כי אתה כל הזמן חושב. השאלה היא זה איך אפשר לשחרר את זה. עכשיו אני לא אומר לך תשחרר את זה, אני לא אומר שלא יחפת לך מה קורה. אני אומר שתגיע למצב שיש לך, אתה קם בבוקר ויש לך שתי אופציות. אופציה אחת להגיד אכפת לי מה יקרה ולכן אני אלך ויתאמץ ויעשה. אופציה שנייה להגיד לא אכפת לי מה יקרה, כל מה שיקרה מתאים לי. ואז אתה יכול פשוט להמשיך לישון, אם בא לך. אתה מבין מה אני מתכוון? אני לא מתכוון להגיד לך, תקשיב, בוא תגיע למצב שלא אכפת לך מה קורה. אני אומר לך, בוא תגיע למצב שאתה יכול להגיד לא אכפת לי מה קורה. שאתה יכול לבחור, אתה יכול לראות את הרצונות באים, להגיד רגע אחד, סטופ, או אני מזדהה איתם, אז אני קם בבוקר לעבוד כדי להשיג את הרצונות שלי, כדי לשמור על ההצלחה, כדי להתפתח וכו' וכו'. או שאתה יכול להגיד, רגע, לא רוצה לרוץ אחריכם היום. אני רוצה, אין לי כוח לרוץ, אני בא לי הבוקר לישון, לא אכפת לי מה שיהיה, לא אכפת לי מכלום. ולהיות רגוע באמת, שבאמת לא אכפת לך מה יקרה. אתה מבין את הכיוון? זה לא נוגד את הסיפור שלך, זה כאילו משדרג לך, זה כאילו נותן לך עוד יכולת. מה אתה מבין? כאילו לעצור את המהות, זה נכון. שיש לך את היכולת, את היכולת. לעצור. אתה מבין את זה? תסביר את זה בשפה שלך. לתת את היכולת לעצור את ה... להפסיק לרוץ לאיזשהו...